חברים, כאן רד וולף דריפט, והיום בסרטון אני רוצה לקנות רכב ולשפר אותו. כפי שאתם רואים זה סרטון של GTA, זה לא כמו פורטנייט ושאר התכנים שאני מעלה. אחרי שתסיימו לצפות בפרק הזה תגידו לי אם אתם אוהבים, אז בואו נתחיל. אז אנחנו כאן, ואם אנחנו הולכים לאינטרנט ונכנסים לקטגוריה הזאת, נכנסים לחנות הצבאית, יש לנו כאן את האוטו הזה. אני רוצה לקנות אותו ולשפר אותו, אז בואו נעשה את זה. אני רוצה לקנות את זה. כפי שאתם רואים, אנחנו בסינגל פלייר, אני לא יכול לשחק באונליין, אז כן אישרנו את הקנייה. כפי שראיתם ירדו לנו מחשבון הבנק 249,000, שזה המון, ועכשיו האוטו אמור לחכות לנו פה במוסך הזה. אז בואו ניקח את האוטו וניסע לשם. בזמן הזה אני רוצה לומר לכם תודה על 92 סאבים. אנחנו ממש קרובים ל-100, ואחרי שנגיע ל-100 סאבים אני מזכיר לכם שאנחנו נסיים את האתגר. אז אם אתם תאהבו את הסרטון של היום, שימו לייק, תרשמו לערוץ, זה יעזור לי מאוד. אז בואו ניסע לשם. תגידו לי גם מה אתם חושבים מהסוג תוכן הזה בערוץ של GTA ושל משחקים הכללי. טוב, בוא נגיד שאני לא הנהג הכי חד בעולם, אבל בסדר. ואנחנו עוד שנייה שם הגענו. בואו נרוץ לשם ונפתח את המסך. תגידו לי אם אתם רוצים עוד סרטונים של GTA. והנה האוטו כאן, זה אוטו צבאי, ואפשר להכניס כאן אנשים מאחורה, זה נראה אוטו ממש ממש קול. אז בואו ניכנס אליו ונלך לשפר אותו. וואי, זה אוטו ענק. הנה אנחנו יוצאים את המסך. טוב, אני רוצה לשפר את האוטו כאן בלוס קוסטיומס, אז בואו ניסע לשם. האוטו הזה דווקא די חליקי ממש, הוא ממש מחליק כאילו. אני חושב שזה אוטו שטח, למה הוא ממש מחליק, קשה בטירוף לשלוט עליו, אבל הנה, אחרי קצת זמן אפשר להתרגל לזה. בסה שאני לא עם פרנקלין, וככה היה לי את הכוחות שלו והייתי יכול לא לעוף כאן. אוי, נראה לי דרסתי מישהו, לא משנה. וואי, יש כאן אוטו קול. אני נותן לכם מעכשיו ספוילר, עומד להיות עם המקומות והמכוניות האלה. קצת מסר לנו. מה? על מה יש לי משטרה? שמענו. בוא נתקן את האוטו. ארמור נוסעים הכי פול שאני יכול. את זה אני לא יכול, אני לא יודע למה. ברקסים הכי הרבה. במפר קדמי אני אשים. נראה לי אני אקח את זה הכי יקר, הכי טוב. במפר אחורי. טוב, אני אקח את זה. זה צופרים, לא משנה, את זה לא צריך. אני אבחר אני אקח את זה.
זה נראה כזה מוזר. אני אחזור לזה עוד מעט, אני לא יודע ניקח. זה גם צפרים, זה צריך. אורות אני יכול לעשות אור כזה שהוא יותר בכוון כחול. טוב, נעשה מה זה משנה. אז ניאון, אני אעשה ניאון על כל האוטו. צבע לניאון אני אבחר עוד מעט. רגע. אני אבחר את זה עוד מעט. אז זה לוחת רישוי. שתהיה שחורה. לא כזה משנה. ריספליי. אולי הייתי עושה את זה כרום, אבל ככה זה מכוער. אני אבחר נראה לי מעמד. לבן נראה יפה. וואי, זה דווקא לבן נראה יפה. אדום אולי. לא יודע, צריך את זה. כן, נראה לי אני אעשה אדום. לא את זה. דווקא זה צבע. כן, נעשה ככה, נעשה ככה. Transmissions. אני אעשה חלקה טורבו. אחרי. אני אקח את זה. את זה אני לא. וזה נראה לי אקח. כזה נראה טוב. יש לי כמה אופציות, אני אבחר משהו. טוב, אני אקח את זה. אני אקח את זה. כי זה יפה. בוא, אני הופך את זה מאוד צבאי להפך. אני יכול לצבוע עכשיו את הגלגלים. אני לא יודע לעשות לבן, שחור, או שאני אעשה אדום. כן, אדום נראה טוב. יש פה אדום בגוון הזה? כן, אני אעשה ככה. חלונות, נעשה אותם ככה. עכשיו בואו נחזור להוד. אני אשאיר ככה, וגם נחזור לניאון. נעשה אותו בצבע. מה זה, אין פה אדום? ככה. כן. טוב, אז אני חושב שאוטו מוכן. בואו נצא. וואלה, אוטו יצא טוב. רק אני רואה שהוא יצא טוב, וואי. הוא נראה ממש יפה, אבל השאלה אם הוא באמת טוב לשטח. אז אני רוצה לבדוק אם הוא טוב לשטח, אבל זה נסיעה קצת ארוכה. אז בוא נבדוק עכשיו אם הוא... אוי, לא, עכשיו הוא עדיין מחליק כזה. וואי, אבל זה נראה שהוא יכול לעלות דברים, כאילו... בוא נראה אם הוא יכול לעלות על איזה אוטו. נגיד זה. וואי, הוא פשוט אני פשוט דוחף את המכוניות האלה קילומטר. רגע,
סרטון. בוא נראה כאילו אם אני עולה עליו. לא, אני פשוט מעיף אותם. זה כאילו הם מים. המכוניות פשוט מים, אני מעיף אותם בלי להתאמץ. טוב, האוטו יצא די טוב, אני חייב לומר. בוא נראה אם הוא טוב בכביש המהיר. הוא פשוט עובר את המכוניות האלה בלי להתאמץ, פשוט מעיף אותם. טוב, טיסטו קילומטר. טוב, האוטו יצא ממש טוב. אני ממש אהבתי אותו. תכתבו בתגובות מה אתם חושבים עליו, על הדרך נעשה פה איזה רמפה. אוי לא, נראה לי נתקענו. אוי לא, נתקענו. הנה. טוב חברים, אז זה היה הסרטון, מקווה שנהנתם ויאללה ביי.